הוגדרה כמחלה וכמגיפה, לא על ידי אלא על ידי ארגונים בינלאומיים, ובהם ארגון הבריאות העולמי, נדמה לי שגם ההסתדרות הרפואית האמריקאית והאגודה האירופית לחקר ההשמנה, כולם הגדירו את ההשמנה כמגיפה, יש להם מדדים, זה לא משהו שאני יכולה להגיד לך למה ומדוע ואם זה הוגן או לא. ילד שנמצא במסגרת לא סובלנית, אין לו רגע של מנוחה, הוא תמיד יהיה בהולד עד שהוא יסיים את הדיאטה הבאה, עד שהוא יסיים את החוג שנועד להוריד אותו במשקל, בעצם עד שהוא ירד במשקל, וכל מה שהוא עושה עד אז, וככה האנשים האלה גדלים, הם גדלים גם להיות מבוגרים כאלה, שבעצם לא חיים את החיים, חיים בצילם של החיים, כדי סוף סוף לרדת במשקל. מה זה אומר? זה אומר שכל הסביבה מתעסקת לך במשקל, זה אומר שאם כואב לך הגרון ואתה מגיע לרופא, אז הוא מאיר לך על המשקל שלך ולא מתייחס לגרון, ואז אתה גם לא הולך לרופא כי אתה מפחד ממנו. אתה לא אוהב אירועים משפחתיים, כי הדודה אומרת והדוד, ההורים הם סוג של חוליה מאוד ממולכדת בין הילד ובין הסבל שלו ובין הדרישה החברתית והרפואית לעזור לו לרדת במשקל, כאילו שזה בשליטה שלהם. ובין המשפחה המורחבת שמאוד מאוד לוחצת אותם, והרבה פעמים הם נמצאים במצב של סטרס מאוד קיצוני, שזה נכנס לדינמיקה ומאחיר ומרעיל את היחסים שלהם עם הילד. החוויה הכללית זה שכל העולם לא מתעסק בכישרונות שלו, בכישורים שלו, במה שהוא עובר, ברגשות שלו, אלא באמת כל הזמן, כל הזמן במשקל שלו. קודם כל השמנה היא תופעה מאוד מסובכת, מאוד מורכבת, גם ברמה הביולוגית וגם ברמה הפסיכולוגית וגם ברמה הרפואית, ואין לה מענה אחד. הניסיון הזה לעשות one fits all, או דיאטה או ניתוח, בלי להתייחס למרכיבים של הבן אדם, והמרכיבים שמשפיעים על השמנה הם רבים מספור, החל מאיזה שהם מחסומים פנימיים של הבן אדם ששומר על השומן כמשהו שמגן עליו, ועד לתרבות שכל היום אוכלים בה, וזה סימן לאושר ולחירות ולשמחה, ואתה לא יכול לשבת שם בצד ולאכול את החסה והמלפפון שלך. ולכן צריך באמת לקחת את האינדיבידואל ולתפור לו לפי הצרכים שלו ולפי הקשיים והבעיה שלו, ולא איזושהי תוכנית גלובלית שהרבה פעמים לא מתאימה למימדים תרתי משמע של הבן אדם.